ליאם, זה לא... ליאם, זה אתה איתה עם רוי? או בסטגדם, או שזה היה דין? בלונה פארק. דין, זו היה איתך, דין? איפה? בלונה פארק, של רוי תפס לך את כל המקום לתפוס. כן. איפה? זה היה עם דין שלי בלונה פארק? דין אף. טוב, קל לי שמסתובב. טוב, ליאם. ליאם. הוא מתלונן, תפסיק. תפסיק. ליאם, תפסיק. תעצור גם אתה. כבר לא טוב לו. עדן, תיזהר, אל תקום, אתה תיפול. לאט לאט, זהו, עכשיו תצא. עדן,